הייתה בחורה אחת, התחזקה שנה. שנה התחזקה, חיזוקים, חיזוקים, מתחזקת, מתחזקת. הייתה לה דעה כזאת, השתנתה, אחרי חודש השתנתה. בשנה הפכה את אורה לגמרי. אחרי שנה התחילה לעשות את השידוכים, באה לאיזה רב, התחיל להכיר לה את הזה, את זה. הוציא אותה לאיזה שידוך, יצא לשידוך, יצא עם איזה בחור לשידוך, מה זה שידוך? בול אחד על אחד פלומבה. שאל אותה בשידוך השלישי, אמר לה, אני יש לי שאלה אלייך, מכילה שאני שואל, זה כבר מתחיל להתחבר כמו פאזל. את שמורה? סליחה שאני שואל אותך. את שמורה? אני רוצה לדעת, תגידי לי, לא, חס שלום, אם כן או לא, לא ישנה, לדעת, את שמורה, אני לא רוצה לשאול אותך שאלות כאלה וזה, אבל אני רוצה לדעת, הרב התיר לי לשאול אותך בצורה ביני לבינך, את שמורה? היא מהבושה אמרה לו, ברור, מה, ברור שכן. אמר לה, בסדר, זהו. התחתנו, ברוך השם. התעברה, נולד לבן. נכנס לה פתאום, היא התחזקה בשנה הזו גם עוד יותר, כבר שנתיים וחצי, כאילו, אחרי כל התשובה והכל והחתונה והלידה, שנתיים וחצי זאת נהייתה אדמורית, התקדשה, אש לתורה, אהבת השם, לא מוכנה, חס שלום, אפילו לא, אין ספק ברכות, אין לא סבל ולא סבלים, כלום, אני... אין קולות ואין הקלות, כלום, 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 אני באשם. ופתאום היא יודעת עם עצמה שהיא לא שמורה. היא יודעת שלא מזמן, לא מזמן, 3-4 שנים אחורה, היא עשתה הפלה. ואם היא עשתה הפלה, אי אפשר לברך על הילד, פדיון הבן. מה היא עושה? אבא הולך לברך על הפדיון, ברכה לבטלה. הפנתה שאלה למרן הרב עובדיה. מרן הרב עובדיה ראה את השאלה והתחיל לבכות. כתב לה בתשובה, ביתי יקרה, תעשו פדיון הבן עם כל הכוונות והברכה, לברך על פדיון הבן. אגם שזה לא פטר רחם, והגם שזה ברכה לבטלה, אוי לנו אם נבייש אותך. אוי לנו אם תתביישי. כל התורה הזו לפח. ודי לך ביתי שמשמיים מחול לך בשאלה הזאת, אפילו מרוב ששאלת והתכוונת, מחול לך על, על ההפלה שנהייתה, עשית בין בכוונה, בין לא... תראה מה שאלת. לבייש אותך? בחיים לא. שיברך, אל תגידי לו כלום. אומר השם, הכל אני מוכן, דבר אחד אני לא מוכן, אל תבייש אנשים.